אתם מאזינים לרשת בית של כל ישראל, ואנחנו בתוכנית לבריאות. האורחת המרכזית שלנו הערב, דוקטור אורה גולן. מה עם קושי בקבלת החלטות? קושי בקבלת החלטות זה גם, זה דבר שמנהל הרבה מאוד אנשים, זה גוזל כל כך הרבה זמן ואנרגיה, ותגובות שהן חסרות פרופורציה, ושחיקה כל כך מועצת. איך אנחנו מקבלים החלטה? אנחנו צריכים קודם כל לאבד את הנתונים שיש, ואז לעשות את ההחלטה. עכשיו אנחנו יכולים לעשות החלטה שהיא או שגויה או טובה, או שאנחנו עושים החלטות, ואם אנחנו רוצים לבחור את הכי טוב, לפעמים אין ברירה ואנחנו רוצים לבחור את הכי פחות גרוע. אבל ברגע שאנחנו עושים החלטה, אנחנו מקדמים משהו. יש אנשים שהחשש להיכשל, לטעות, כל כך מנהל אותם, שהם לא מסוגלים, הם כל הזמן גז ברקס, לא מסוגלים לעשות החלטה, ואז הם תקועים, ולפעמים עובר כל כך הרבה זמן במקום לקדם. ברגע שאנחנו מנטרלים שוב, הם אפילו לא רואים איך פתאום הדברים קורים, איך פתאום הם מתחילים לקדם, פתאום דברים קורים, משתנים. אפילו היום הגיע אליי מישהי שהיא הייתה, בהתחלה שהיא סיימה את הטיפול, היא לא ידעה, כן, יש שינוי, אין שינוי. ככה אלה קשיים גם בעבודה, גם עם הבן זוג, גם בקשר בזוגיות, גם בקשר עם המשפחה של הבן זוג. עכשיו היא חזרה אחרי שנה, היא אומרת, נכון, בהתחלה לא ידעתי לזהות את זה, לא ידעתי לזהות את השינוי, אבל השינוי הוא כזה משמעותי. אני גם בעבודה משתלבת יותר טוב, אני גם בזוגיות יש לי תקשורת יותר טובה, גם עם המשפחה של בעלי למדתי להסתדר ולמדתי ליצור תקשורת שהיא סבירה, להבין אותם, לא את הכל כל הזמן לקחת, כאילו הם לא אוהבים אותי, כאילו הם לא רוצים אותי. והיא אומרת, עכשיו אני מזהה שהדבר הזה הוא פשוט מזין אותי, ואני יכולה להמשיך ולהשתמש בזה הלאה גם לדברים אחרים. ובאמת ניתן לקדם לכל מיני נושאים בכל תחומי החיים.